שלום וברכה. תהליך התשובה הוא תהליך שיש בו הרבה טלטלות, הרבה אור והרבה חושך. נגיעה במקומות הכי טהורים שבנו, וגם התמודדות עם המקומות הכי בעייתיים שבנו. גם בעם ישראל יש הרבה עליות וירידות, מדרגות והסתר פנים, כמו שגם השנה חווינו. הרבה צדדים מעורבבים של כאב וקושי ושכול, יחד עם גבורה ורוממות רוח, ורצון חדש והתקרבות, יחד עם שפלים חדשים, כן, שיאים גדולים ונקודות שפל גדולות. פרשת כי תצא גם מלאה מצוות, מלאה תהליכים, שעם ישראל עובר, חלקם מאוד קשים, כמו בן סורר ומורה, חלקם אתגרים גדולים, כמו המלחמה בעמלק. ובהקשר הזה של כל העליות והירידות וטלטלות, גם האישיות וגם הלאומיות, אז תפס אותי דווקא הפסוק האחרון שבהפטרה. כי הערים ימושו והגבעות תמותנה, וחסדי מאיתך לא ימוש. וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך השם. זאת אומרת, כשיש כל כך הרבה טלטלות ודברים כל כך משתנים, אז מה שמחזיק אותנו זה מה שלא משתנה. תמיד צריך לחפש את האי של היציבות, שבתוך האי יציבות. כי יש מקום פנימי שאף פעם לא משתנה. ודווקא התשובה עוזרת לנו לראות, דווקא מתוך המגוון הזה של עליות וירידות ותהפוכות, את הנקודה הפנימית האמיתית שתמיד איתנו, שהיא זאת שקוראת לנו לתשובה. ומתוך הקשבה אליה, בעזרת השם, אז נעלה על דרך המלך, לפתוח שמיים חדשים לקראת השנה החדשה, לטובה, עלינו ועל כל ישראל. שבת שלום.